צופים יקרים, שלום, אנשי אמונה בעולם מעשה, הפעם תוכנית מיוחדת. אנחנו שמחים וגאים לארח באולפן אדם שאין לי מילה אחרת לתאר אותו, חוץ מאשר מילת התואר גיבור, רב סרן דוד שפירא, הקצין שריסל את המחבל בפיגוע הנורא במרכז הרב לפני שנתיים. נדבר איתו גם ביחס למקרה הספציפי הזה, בכלל ביחס לגבורה אמונית, אנשי אמונה בעולם מעשה, הפעם בנושא גבורה, יהיו אימן. סרן דוד שפירא, ברוך הבא. כמו שאמרתי, כבוד הוא לנו לארח אותך פה באולפן. ניגש ישר לתכלס, אחרי זה נדבר על מימדי העומק. לפני שנתיים, ערב ראש חודש אדר, אתה נמצא בבית, חופשה מהצבא, שעה 8:30 בערב, אתה שומע קולות ירי. מה קורה מאז? אתה באמת מחזיר אותי שנתיים אחורה, לערב משמעותי בחיים. אני מגיע לחופשה מהצפון הרחוק ומשכיב את הילדים לישון. מה שראית אז? סמך מפה? הייתי קצין אגם בגדוד בצנחנים והשכבתי את הילדים לישון. ימים ימי פורים, קולות הנפצים זה משהו שרגילים לשמוע באזור שלנו. ופתאום אני שומע ככה קולות נפץ. שמעים לא נפצים, טוב, משהו קצת יותר מזה. זה התחיל בהתחלה, האמת חשבתי שזה נפצים, אבל זה המשיך והמשיך, והתחלתי להבין שזה כנראה משהו אחר, כי אני רגיל לקולות של ירי, והבנתי שמשהו לא תקין קורה. פתחתי את החלון שפונה לכיוון הרחוב הראשי, לכיוון שיבת מרכז הרב. אני שומע את הירי ושומע צעקות מהרחוב, ובעצם מבין שיש פיגוע מעבר לכביש. לקחתי את הנשק מהארון, הרכבתי אותו, הכנסתי מחסנית, טענתי את הנשק. זאת אומרת, הוא היה מאחורי שני מנעולים. כן. בסדר. יצאתי מהבית לכיוון הישיבה. יש גדר באמצע. נכון. חציתי את הכביש מתחת הגדר, התחלתי לרוץ במעלה הרחוב, לכיוון הכניסה לבניין הישיבה. תוך כדי הריצה אני ממשיך לשמוע את קולות הירי, רואה אנשים שבורחים מכיוון הישיבה, ומגיע לכניסה לישיבה ופוגש שם ניידת ושוטר שעומד בכניסה. שאלתי את אותו שוטר איפה המחבל, מחבלים. היית עם מדים אז? לא, הייתי אזרחים. הייתי על בגדים אזרחיים, עם הנשק מהצבא. ושאלתי את השוטר איפה המחבל, הוא אמר לי שבספרייה. אבל אמר לי, רגע, תמתין, שיגיעו עוד כוחות. אמרתי לו, יש מחבל, אני נכנס. אמר לי, אתה רוצה שכפץ מהרכב? אמרתי לו, לא, אני נכנס. ותעלמתי בעצם ממה שהוא אמר, ורצתי פנימה לתוך בניין הישיבה. בעצם, כשאני עומד מול הרחבה, אני מבין שהמחבל נמצא בספרייה, והחלטתי להיכנס ימינה לכניסה הראשית לישיבה ודרך המדרגות להגיע לדלת צדדית שנמצאת בצמוד לדלת של הספרייה. אני מגיע לאותה דלת צדדית והדלת של הספרייה, דלת שקופה, מנסה להבין מה קורה בפנים, ממש שברירי שניות, ואני שומע קולות של טעינה של נשק, ואחרי שבריר של שנייה אני רואה את המחבל מגיע. שהוא יוצא מהספרייה. בא לצאת מהספרייה, ביד שמאל בא לגעת בידית של הדלת לפתוח אותה, אני מזהה את המחבל, מזהה את הקנה של הקלצ'ניקוב שלו, ואני פותח באש, יורה מהפינה, יורה שם 10 כדורים, עד שהמחבל לאט לאט נופל. ויוצא ונעמד מול הדלת, יורה עוד מספר כדורים כדי לוודא שהמחבל אכן מנוטרל. כשאני נעמד בעצם מול הדלת, אז אני רואה מעליי את הרב יצחק דדון, אברך בישיבה, שבעצם לאחר מכן הסתבר לי שירינו שנינו ביחד. הוא הגיע מהבית המדרש. הוא היה בבית המדרש, בקצה בית המדרש, רץ בבית המדרש לכיוון החלונות, יצא מהחלונות, טיפס והגיע למרפסת
שנמצאת מעל, לאותה דלת שאני הגעתי, גם פונה לכיוון הדלת של הספרייה. בעצם המצב שנוצר הוא ששנינו, בעצם הוא למעלה על המרפסת, אני מאותה דלת, מזהים את המחבל ופותחים עליו באש ביחד, ובעצם המחבל מנוטרל. בשלב הזה אני מבין שהמחבל הזה מנוטרל, הרב דדון לא, שאלתי אותו אם הוא ידע על קיומו של מחבל נוסף, הוא אמר לי שלא. אני מקבל החלטה לחזור אחורה לכניסה הראשית לישיבה, מתוך הבנה שיכול להיות שיכול להיווצר פה איזה אירוע דוץ, מה שנקרא, דוץ צדדי, שהכוחות הנוספים שיגיעו יראו בי, ואני בעצם חוזר, קולט אותם, בעצם בלשים ראשונים שהגיעו לכניסה, וביחד איתם אנחנו נכנסים לסרוק את אולם הספרייה. מראות מאוד קשים. בחורים ירועים בתוך אולם הספרייה, הרבה דם, כליים, הרס נורא, וכמובן אותם נרצחים שמתו על קידוש השם. אנחנו ניגשים לאחת, אנחנו סורקים את הספרייה לראות אם יש מחבל נוסף שמסתתר. ניגשים לדלת של חדר שהסתתרו בו כ-15 אנשים. אני מנסה לפתוח את הדלת והם אומרים לי, תגיד שמה ישראל. לא רצו לפתוח, חששו לחייהם, ובעצם אומרים מה שיהודי צריך להגיד, אומרים לי להגיד את מה שיהודי צריך להגיד בשניותיו האחרונות. אני אומר להם, המחבל חוסל, מנסה להבין אם יש עוד משהו, אבל לא מצליח לתקשר איתם, וממשיך הלאה לסרוק את הספרייה. באחת העמודות אני מזהה בחור ששוכב ומרים את היד שלו. אנחנו מסיימים לסרוק ובעצם מאפשרים לכוחות, מבינים שאין שם מחבל נוסף, ומאפשרים לכוחות ההצלה להיכנס, וכמובן לכוחות הראשונים של מד"א שמגיעים, אני מפנה אותם לאותו בחור שהרים את היד, וברוך השם, אותו נער חמוד, נפתלי, ניצל בנס גדול. כמה דקות אנחנו מדברים? כל מה שאתה מתאר? ממתי ששם התחילו העיריות עד מתי שהמחבל חוסל, משהו כמו 6 דקות לפי התחקיר המשטרתי, זה בערך משך הזמן. מה עובר בשניות האלה בראש? וואו. רץ שם, שומע את העיריות, רואה את המחבל מעבר לדלת, חושבים על משהו? חושבים, זה שניות שמצד אחד הן עוברות מאוד מאוד מהר, כי אתה רץ והאדרנלין הוא מאוד מאוד גבוה. התובנה היא שיש סכנה, שאתה גם נכנס לסכנה במודע, אבל התובנה היא ששם צריך להיות, שזה המקום, שזה המשימה הכי חשובה שקיימת באותם שניות, ולשם רוצים. איך מתכוננים לרגע כזה? אני מבין שבאותה שניית כלים אני טועה, נראה לי האינסטינקט בעיקר פועל, כמו שאתה אומר, האדרנלין. אבל משהו מכין בן אדם להיכנס למצב שהוא יודע, שהוא יכול להיהרג בעצמו, מסכן את עצמו בשביל להציל אחרים? אני אנסה לחלק את זה לשני חלקים. אני אתחיל... להקל בצבא זה 3. נכון. יכול... אני אתחיל לחלק לשניים. אני אתחיל דווקא במישור הטכני יותר. יש בצבא דבר שאנחנו קוראים לו תרגולת. זאת אומרת, סדר פעולות שלוחם צריך לעשות, כדי שהוא לא יחשוב יותר מדי, אלא יעשה את הדבר שהוא הכי... יש תרגולת לפיגוע בישיבה? לא, אבל יש תרגולת ללחימה בשטח בנוי, לחימה במקום שיש בו מחבלים. יש טכניקות ותרגולות שאנחנו לומדים ומלמדים את הלוחמים לפעול על פיהם, וגם הרבה תרגילים שעושים כדי להתכונן למצבים האלה. והתרגולת והסדר פעולות האוטומטי אמור להכין לוחם, לעבוד בצורה אוטומטית, לעשות את הדברים הכי מקצועי והכי נכון, כדי שהוא יפגע במחבל, ולהעמיד את הסיכוי שהלוחם ייפגע. וזה דבר טכני, אבל שהוא חשוב, כי בלי לפגוע טוב ולדעת להילחם, אז זה הבסיס הטכני. אבל זה לא מספיק.
באמת יש דברים עמוקים יותר, נפשיים, ש... בוא נעבור. מה בונה לוחם באופנת עומק נפשי? זה הנושא שלנו, גבורה אמונית. להגיע לגבורה תחת אש. יש גם דברים שמכינים אותם, אני חוזר רגע גם לצד הטכני, אבל שמאמנים אנשים ועושים תרגילים, אז כשאת עושה תרגיל ועוד תרגיל, זה אמור לעורר מחשבה. אני רץ פעם ועוד פעם, אז לא תמיד חושבים האם מטרות הקרטון יכולות להיות למחבל שיורה עליך, אבל זה אמור לעשות איזה משהו. גם כשאתה נמצא, בדוגמה, בגבול כלשהו, גבול הצפון, הדרום, יש התראה בגדר, אתה יכול לקפוץ בגלל אותה התראה בגדר גם 1,000 פעם, על מנת לשלול מצב של מחבלים שחודרים, והפעם והעוד פעם שאתה עושה את זה, גם אם זה התראת שער, אבל בסוף מכינה ומכניסה פנימה, שעושים את זה למען משהו. והלמען הזה, זה התובנה הבסיסית שצריך ליצור אצל לוחם, ואדם צריך לבנות בתוכו. התובנה שאתה רץ למען, אם זה עכשיו אתה בגבול הצפון, למען התושבים שאתה מופקד על ביטחונם. זה בזמן לחימה, זה רץ לך בראש? למען התושבים? בשביל זה אתה נמצא, עצם זה שאתה נמצא שם בשביל להגן על אנשים, ואתה עושה את זה בשבילם, זה מה שמניע אותך לרוץ, אני מדבר על מקומות אחרים. גם פה, גם באותם רגעים, עצם העובדה שכל מהות הקיום שלנו לא שווה כלום אם אנחנו לא יודעים לעשות למען האחר, למען כלל ישראל, למען, אנחנו יודעים, כל ישראל ערבים זה לזה. זה הערבות הבסיסית שלנו, שכל ישראל ערבים זה לזה, אם לא עכשיו במצב ש... מצבים קשים, מצבים של סכנה, אנחנו נסכן את עצמנו ונהיה ערבים זה לזה, אז אין לנו שום ערך ושום משמעות לחיים. ומעבר לזה, אז התובנה שאותו מחבל, זה על איך מכינים, מתכוננים לרגע כזה ששאלת, אבל התובנה מעבר זה בעצם אנחנו... אומרים כל יום בתפילה, 3 פעמים ביום, עלינו לשבח, יש לנו מטרה, לתקן עולם במלכות שדי. אותו מחבל לא סתם מגיע לירושלים, לא סתם מגיע לישיבת מרכז הרב, שבעצם הלב הרוחני, אחד מהמקומות המרכזיים בירושלים של לימוד התורה. הוא כדי... ידע, לפי מה שהבנתי, כן. אחרי בתחקרים, הוא ידע לאן הוא מגיע. שלחו אותו דווקא לשם, מתוך ההבנה של לפגוע בקודש. ובעצם הפגיעה בקודש היא פגיעה בקדוש ברוך הוא, ובעם, לפגוע בעם ישראל שהם בניו של הקדוש ברוך הוא, וזה המעבר של באמת לדעת שאנחנו מקדשים את שמו של השם, בעצם זה שאנחנו מחריטים את מי שבא לפגוע בקודש, אז זה בעצם המשימה של, שהיא מעל בעצם ערבים זה לזה, למען שמו של הקדוש ברוך הוא. יש לך איזשהו קשר עם המשפחות שיקיריהם נרצחו בפיגוע הנורא הזה? יש קשר. לפני שנה ביום הזיכרון, שנה לפיגוע, היה לנו מפגש מאוד מרגש בספרייה, פעם ראשונה בעצם שנפגשנו. אחד הדברים שחרוטים אצלי גם מאותו ערב וגם שבאמת, אני זוכר ששיתפתי את המשפחות, היה תחושה שלי שנכנסתי לספרייה באותו לילה נורא. אנחנו יודעים שהרוגי מלכות, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. זה היה ערב נוראי במה שראיתי, באמת, אני חושב, הכי, המראות הכי קשים שראיתי. ועם כל זאת, התחושה הזאת ש... של קדושה שתמיד קיימת בישיבה ובספרייה, והתעצמה בתחושה שלי באותם רגעים שנכנסתי לשם, ביטאו אצלי ברגשות את התחושה הזאת של הרוגי מלכות, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. ואני חושב שגם למשפחות, לשמוע את הדברים האלה, באמת
להדגיש להם את הנקודת מבט שלי, וכמה שזה, האובדן הוא מאוד מאוד קשה, אנחנו צריכים לזכור שהם מתו בגלל שהם היו יהודים, בגלל שהם למדו תורה, ודווקא שם בחרו לפגוע בהם, והם זכו לקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא במותם, ובאמת הם במדרגה נשגבת. אתה למדת בישיבה לצעירים, זאת אומרת, ישיבת מרכז הרב, אחר מכם ישיבת ההסדר הר ברכה. איך המסלול הזה מכין אותך לרגעים כמו אלה? גם כמובן בישיבה לצעירים וגם בישיבה בהר ברכה, באמת ההכנה של הרוחנית, של שילוב בעצם בין הקודש, בין ההבנה של משימתנו בעולם, משימתנו כעם, ואיך לעשות את זה בעולם אחרי זה בעולם המעשה, היא מאוד מאוד בולטת. אני חושב שבישיבה הצעירים זה הבסיס, אבל אני חושב במיוחד בישיבה בהר ברכה, והרב אליעזר מלמד, שעומד בראש הישיבה, מאוד מכווינים, שכל אחד בתחום שבו הוא יכול לפעול ולהשפיע על עם ישראל, אז זה המקום שבו הוא צריך להיות, ולעשות את זה שם הכי טוב שהוא יכול. עוד שאלה ככה. המשפחה, אתה לא היחיד שמחסל מחבלים, נכון? יש לך גיס, אם אני לא טועה, ש... מה השם? משה פלסר. משה פלסר. הוא החייל שחיסל את הפיגוע טרקטור, נכון? בירושלים. אתם כאילו, זה משהו משפחתי אצלכם בחשבון אישי בחמאס או משהו? לא חייב לנו. לא. תראה, משה, אחרי שהוא הרג את המחבל, אני הייתי באמצע תרגיל וקיבלתי ממנו טלפון, והוא סיפר לי את זה ושיתף אותי ככה ממש כמה שניות אחרי הפיגוע. הוא הרגיש, והוא אמר את זה גם עכשיו במספר אירועים והזדמנויות, הוא הרגיש את אותה מחויבות שיש לו, למרות שהוא היה על אזרחי בחופשה, אבל הוא היה ללא נשק, הוא הצליח להגיע ובסופו של דבר לקחת אקדח ולהרוג את המחבל. הוא הצליח גם בעצם להבין, לבצע את מה שדיברתי עליו, בעצם התובנה שאין משמעות לחיים אם אתה לא פועל ועושה למען האחר. ואת אותה ערבות הדדית בעצם הוא גם באותו אירוע לקח את כל כוחותיו ועשה הכל כדי להתבטא. אני מתבטא שאתה שימשת לו כהשראה. כן, אפשר לומר. אז הנה, זה מוביל אותי לשאלה הבאה. תראה, בין אם תרצה ובין אם לא, נראה לי שיותר לא, אבל זה המצב. אתה הפכתי להיות מודל לגבורה אצל הרבה מאוד בני נוער. יש לך גם צלש שמתנוסס על החזה. מה אתה יכול להגיד לבני הנוער האלה? אנחנו מדברים פה עכשיו על גבורה אמונית. איך הם מותחים את הגבורה הזו אצל כל אחד בחיי היומיום שלו? אוקיי, באמת הגבורה, אני מאוד ניסיתי להתרחק מזה, כי אני לא רוצה שזה ידבק דווקא בי, כי הגבורה היא קיימת ותבועה בכל אחד ואחד בתוכו עמוק. צריך רק למצוא את הדרכים לגלות אותה. וזה לא רק באירועים מהסוג הזה, אלא זה בהמון המון דברים. חז"ל לימדו אותנו איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. לכבוש את היצר זה בעצם שיש לך משהו כנגד משהו, בעצם לדעת, גם אם לפעמים זה קשה, לקבל את ההחלטה שהיא נובעת מהאמת, מהאמת שלך, של מה שאתה מאמין, של מה שאתה מחונך, גם אם זה לפעמים יותר קשה, וזה לכבוש את היצר, ולכל אחד ואחד שהוא רק יסתכל מסביבו, הוא יוכל לגלות כמה, אם הוא קצת יתאמץ, קצת מה שנקרא, כמו כדברי חז"ל, יכבוש את יצרו, יוכל לגלות כמה טוב הוא יכול לעשות בעולם, כמה המון דברים משמעותיים הוא יכול לעשות בסובב אותו ולהשפיע, אם הוא יעשה את זה. ולכן אני מקווה שזה ישמש כמודל לא רק לחפש אירועים הירואיים מהסגנון הזה, כי
כלומר, כמה זה כבר קורה. כן, אלא באמת לחפש כל אחד ואחד את הדברים היומיומיים שבהם הוא יתאמץ ויעשה יותר למען האחר, למען הסביבה, למען עם ישראל. אתה קיבלת תגובות לאחר, אני מניח שכך, איזה תגובות קיבלת מהציבור הישראלי? אני מרגיש שהדבר המשמעותי שהדבר הזה עשה לעם ישראל, עם ישראל חיפש את הגבורה. היו כל מיני דברים, אולי ככה, של חולשה ושל שבלטו, ואני חושב שהאירוע הזה, וגם באמת האירוע אחרי זה של גיסי, ואירועים נוספים שבהם אנשים נטלו את היוזמה וחתכו מה שנקרא את הדברים מהר, וחיסלו מחבלים נוספים שבאו, זה חלק ממה שהעם חיפש. שאלו אותי, אמרו לי, תרצה או לא תרצה, תהיה תמונה שלך בעיתון. ואמרו לי, למה? באמת הייתה. באמת הייתה. לא מרצוני, אבל אמרו לי, למה? כי עם ישראל מחפש את הדבר המוחשי, לראות מי זה דוד שפירא, מחפש את המשהו שמבטא מבחינתו את הגבורה. אבל זה לא היה את התמונה שלי. זה עם ישראל בעצם מחפש את הגבורה שקיימת בו, בעם ישראל. ואני חושב שגם האירועים שבאו אחרי זה, גם ההחלטה של מדינת ישראל להגן על עצמה במבצע עופרת יצוקה, כי החלטה של מדינה שמגינה על תושביה, אני חושב שהיה בזה אחרי זה ביטוי של גבורה של העם, שעם ישראל קיימת בו הגבורה, והוא בעצם הביא אותה לידי ביטוי במגוון של אירועים. אתה רואה עוד ביטויים לזה היום בצבא? אתה היום מ"פ? הייתי... תפקיד אחרון מ"פ. הייתי מפקד פלוגה, עכשיו אני בשנת לימודים. שנת לימודים. אתה רואה עוד איזה שינוי ברוח הגבוהה בצבא, מאז מבצע עופרת יצוקה? אם מסתכלים ככה במספר שנים אחורה, אז באמת ממלחמת לבנון השנייה, שצהל חזר קודם כל להתאמן ולהכין את עצמו בצורה יותר טובה לאתגרים, למלחמות, לא רק להתעסק בשטחי יהודה ושומרון ובמשימות חשובות שהם באמת עצרו את גלי הפיגועים הגדולים שהתעסקו בהם לפני מלחמת לבנון השנייה, ובאמת להתאמן, להיות צבא שהוא מקצועי יותר, אז זה ביטוי ראשון של מקצועיות. ומעבר לזה באמת, אני חושב, החינוך של הלוחמים ליסודיות, למקצועיות, הבנה על מה הם נלחמים. יש היום התגברות למודעות הזו, על מה נלחמים. ודאי. משקיעים בערכי הלחימה. תמיד השקיעו, אני חושב שהיום מנסים לתת לזה עוד יותר ביטוי. אתם רואים לזה השפעה ישירה על על המוטיבציה של הלוחמים. על המוטיבציה ועל התפקוד. כן. סרן דוד שפירא, מה אתה עושה היום? אני סיימתי בקיץ תפקיד של מפקד פלוגה מסייעת בצנחנים. השנה אני בשנת מנוחה של לימודים אקדמיים, לומד לימודי תואר שני. בעזרת השם, בקיץ, אני אמור לחזור לתפקיד סמג"ד. והתוכניות, אני מבין, להמשיך בצבא. בעזרת השם, כן. לסיום, עוד נקודה אחת. תראה, אתה מצטרף, כמו שאמרתי, אני מניח שלא כך נוח לך שאני אומר את זה, אבל זו האמת. אתה מצטרף לרשימה של גיבורים, דמויות כמו אהרון קרוב, שנפצע קשה במבצע עופרת יצוקה, הוא איקלן, השם יקום דמו, סרן יוני נתנאל, השם יקום דמם. כולם דמויות שגדלו, כמוך, בבית המדרש, אפשר לקרוא לזה בית המדרש של משנת הרב קוק, בית המדרש של משנת הציונות הדתית. יש איזה משהו בבית מדרש הזה שמצמיח את הגבורה שאנחנו מדברים עליה, כל הרעיון הזה? אני מרגיש שבבית המדרש של הציונות הדתית, בעצם מכנה המשותף של כולנו, זה אותו חינוך שספגנו, של חיבור לכלל ישראל, להתחבר, ללמוד מכלל עם ישראל. אני מרגיש בצבא, שאני לומד כל יום, מאותם אנשים שמסביבי, מכל מגוון האנשים, לומד המון המון דברים, אין על עצמי ואין על עם ישראל, אבל אני חושב שהחיבור באמת, לפעול למען הכלל, ולחפש כל הזמן איך לעזור לעם ישראל בכל דרך אפשרית, אני חושב שמובלט בחינוך הזה, וזה מה שמניע אותנו בחיי המעשה. רב סרן דוד שפירא,
כמו שפתחתי, ככה אני מסיים. היה לי כבוד גדול לשוחח איתך. מחייב לך כל טוב והצלחה בכל שתכשר תלך. בסדר, נסתם כולנו עומדים מאחוריך. אנשי אמונה בעולם מעשה, נושא גבורה, ניפגש בפעם הבאה.